אנחנו חוזרים לענייננו, ואנחנו עכשיו ננגן את הטוקטה, פוגה, רמינור, ואת יוהאן סבסטיאן באך. זו היצירה המפורסמת ביותר לעוגב, והאמת היא שניסינו להפיס הנה לאולם עוגב, אבל היה קצת קשה עם הדלת, זה לא הצליח כל כך להיכנס, אז ביקשנו מאורי אופק, שינגן בשבילנו, ואני בטוח שהוא יעשה את זה לא פחות מאשר עוגב. אורי, בבקשה.